חדשות ספורט, יום שבת, 27 באוגוסט. היום ייפתחו משחקי המחזור השני בליגת העל. הפועל תל אביב תשחק מול הפועל באר שבע, הפועל תל אביב מול הפועל באר שבע, 21:00 שידור בספורט 5. 21:00. במחזור הקודם ניצחה הפועל באר שבע 2-1 את הפועל רעננה. לקבוצת הפועל באר שבע כבשו. בן סער רדי, שחקן הפועל רעננה מחליץ', סימק בפנדל. בסיום ניצחון כאמור 2-1 להפועל באר שבע על הפועל רעננה. היום במשחקים נוספים במחזור השני בליגת העל, בשעה 20:10 שידור בספורט 1 בני סכנין מול מכבי חיפה. מחזור שני, כל מה שאני מדבר זה מחזור שני בליגת העל. במפגש האחרון שהיה בין הקבוצות בליגה, בדגש על המילה בליגה, בעונה שעברה, ניצחה מכבי חיפה 1-0 את בני סכנין. מכבי חיפה ניצחה 1-0 את בני סכנין בתאריך 7 במאי 2016. משער של שחר הירש בדקה ה-70. במשחקים נוספים שיהיו היום במחזור השני בליגת העל, בשעה 19:00 שידור ב-5 ליב, הפועל רעננה מול מכבי פתח תקווה. במשחק נוסף שיהיה היום במחזור השני בליגת העל, בשעה 18:00 הפועל חיפה תשחק מול בני יהודה, שידור בספורט 1. היום בשעה 18:00 מחזור שני ליגת העל, הפועל חיפה מול בני יהודה. בספורט 1 ישודר המשחק, ואחרי כן בספורט 1 ישודר גם המשחק בני סכנין מול מכבי חיפה, בני סכנין מול מכבי חיפה, בשעה 20:10 כאמור. כדורגל, הליגה השנייה בישראל, הליגה הלאומית, משחקים מרכזיים אתמול. אתמול, הפועל קטמון והפועל ראשון לציון נפרדו בשוויון 2-2. אכן, נצרת והפועל פתח תקווה נפרדו אתמול בשוויון 1-1. כדורגל, הגרלת שלב הבתים של הקבוצות הישראליות בליגה האירופית. בשלב הבתים של הקבוצות הישראליות בליגה האירופית, הגרלה. אתמול מכבי תל אביב הוגרלה לשחק עם הקבוצות הבאות בשלב הבתים של הליגה האירופית. ז'נט סנט פטרסבורג הרוסית. ז'נט סנט פטרסבורג הרוסית. ז'נט סנט פטרסבורג הרוסית. אלקמר ההולנדית. דון דלק. דון דלק האירית. מכבי תל אביב תפתח את משחקיה במשחק ביתי בתאריך 15 בספטמבר מול ז'נט סנט פטרסבורג. יש להתעדכן בתאריכים, לוחות זמנים ומקומות. טרם פורסם הודעה רשמית, באיזה אצטדיון מכבי תל אביב תשחק בשלב הבתים של הליגה האירופית. יש להתעדכן בנושא הזה. לא ידוע באיזה אצטדיון עדיין מכבי תל אביב תשחק בשלב הבתים של הליגה האירופית. כן, הודעה רשמית בנושא הזה. יש להתעדכן בנושא הזה. אז כאמור, מכבי תל אביב תפתח את משחקיה במשחק בארץ בתאריך 15 בספטמבר מול ז'נט סנט פטרסבורג הרוסית.
כדורגל, הגרלת שלב הבתים של הליגה האירופית. כל מה שאני אומר, על הלוח משחקים המלא של מכבי תל אביב והפועל באר שבע, מופיע בתגובות ובתיאור לסרטון זה. לוח המשחקים המלא של מכבי תל אביב והפועל באר שבע בשלב הבתים של הליגה האירופית, מופיע בתיאור ובתגובות לסרטון זה. אתמול הפועל באר שבע הוקרלה לשחק בשלב הבתים של הליגה האירופית עם הקבוצות הבאות. הפועל באר שבע הוקרלה אתמול לשחק עם הקבוצות הבאות בשלב הבתים של הליגה האירופית. אינטר, סאות'המפטון וספרטה פראג הצ'כית. הפועל באר שבע תפתח את משחקיה במשחק חוץ בתאריך 15 בספטמבר מול אינטר באיטליה. כדורגל ליגה ספרדית. היום במחזור השני בליגה הספרדית בשעה 9:15 שידור בערוץ 1, ריאל מדריד תשחק מול סלטה ויגו, 9:15. כדורסל. כדורסל. אתמול החלה הפועל ירושלים את אימוניה לקראת העונה הנוכחית עם השחקן הענק האדיר והעצום, אמר סטודמאייר, שיהיה לו המון בהצלחה. אז הפועל ירושלים התחילה אתמול את אימוניה בכדורסל, בכדורסל לקראת העונה הנוכחית. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.